במפגש בין אשדוד והפועל פתח תקווה. השינוי היחיד בהרכב של קלינגר הוא שילובו של מיכאל אוחנה במקום אבו ענזה הפצוע. גם ברון, שרשם בשבוע שעבר ניצחון בכורה שלו כמאמן בליגת העל, נפתח בהרכב זה לזה שנצח את עכו. בלו, חטיפה שפובה של דור כוכב, שחר, הנה שם הכדור, מה עושה שחר, אחד על אחד הולך, והנה 1-0! שער עצמי, כבר בדקה השמינית. כולנו הסתכלנו לשחר הירש, היבעת בימין, היבעת בשמאל, מסע רוחב, וזה דודוב נעץ פנימה, 1-0, להפועל פתח תקווה, איזה אושר לקהל שהגיע. דיין עוצר יפה, מה עושה דיין, יש לו ביתות טובות, שולח את הכדור לשחר הירש, תמיד פנוי השחקן הזה, הירש מעביר לצד השני! כמה שזה היה מסוכן! בואו נראה את הריצה הזו של אשדוד, ביתה חזקה של אוחנה. שמונה שחקנים של אשדוד בחומה, מרציאנו מוכן וגיא דיין בביתה, דיין בועט, הכדור בעמוד! כמה שזה היה מסוכן, גיא דיין, ביתה מסוכנת, והנה שלקראת הסיום. שנועלת את המחצית הראשונה, פתח תקווה הפועל 0, נמצא בחשדות 0, והקהל המקומי זועם ושורק בוז, החל מדקה השמינית למשחק הזה, הפסקה ונמשיך. עבד אל-חמיד, הכדור מגיע, עד תקורה, שם את הרגל, הכדור נשלח לצ'וקול, לא טוב סולארי, עדיין אחרי צ'וקול מכניס את הכדור, קינדה מנסה לעבור, עדיין אשדוד זריעה בועט! הרשת החיצונית עד ליאור אסולין, עבד חמיד בא לסבור אותו, שם את הגוף, חיכה בכדור, איזה מספרת עושה אסולין, ועכשיו עבד חמיד דוחף את ליאור אסולין וצועק עליו, ומה עושה השופט? שולף כרטיס אדום ליאור אסולין וכרטיס אדום לחתם עבד חמיד. מתפתח משהו בין שני השחקנים, והשופט עידן לייבה שהיה סלחני עד עכשיו שם לזה סוף. דור כוכב, אין כאן נבדל, שולח את הכדור לאלטמן, הירש עוצר, הירש בועט! קבוצה. מתחיל מתחילים, חוגו עושה את הכדור, הכדור נשלח לאלטמן, כדור מצוין, אלטמן לבד, אלטמן מתקדם מול מרציאנו, מה עושה אלטמן? איזה עדיפה ואיזו הצלה של השוער אופיר מרציאנו. דור כוכב התעייר, ועכשיו הוא יורד למנוחה, ומי שחלק אותו, סגיב כהן. חוגי רוצה את הכדור, הכדור שלך לחוגי, מה עושה דור חוגי? חוגי, כמה שיותר זריז, מהיר חוגי, נותן רוחב, הנה השני! 2-0! בנגיעה הראשונה, סגיב כהן! איזה חילוף מנצח! הוא רק נכנס, קיבל רוחב על מגש של זהב, מדור חוגי, ונעץ פנימה! 2-0 הפועל פתח תקווה, והקהל המקומי כאן באשדוד עושה את הדרך הביתה. תוספת זמן של 4 דקות, האם זה יספיק לעשות משהו כאן באשדוד, או שאולי תראה עוד שער שלישי לחבורה של ברון. האם יש כאן פנדל? פנדל! אמברום נופל, סולארי מתקדם, הכדור בפנים, 2-1! אשדוד רק מצנקת מהנקודה הלבנה, דוד סולארי. אלטמן, מה עושה אלטמן? עדיין אלטמן, מעביר רוחב, וכמעט ראינו את השלישי, והנה חסר אבו זייד, 3-1!